מנחם אב, זה השם של החודש הבא, נעינו לטובה. מנחם אב. מעניין. השמות של החודשים, יש עליהם דיון האם זה בעברית, בלשון הקודש, או שיש לזה מקור אחר מלשון של אומות העולם. בגמרא בתלמוד ירושלמי, במסכת ראש השנה, יש לשון כזו. שמות החודשים עלו עמם מבבל. הפירוש הפשוט הוא, מה שרוב המפרשים הבינו, שהכוונה היא שהשמות האלה הם לא בלשון הקודש. הם בלשון של כסדיים, פרסיים, בבליים, משהו כזה, אבל לא בעברית, לא בלשון הקודש המקורית. אבל האמת היא שקשה לומר ככה, כי מצאנו בגמרא ובמדרשים הרבה דרשות ורעיונות סביב השמות האלה, שמות החודשים. כנראה צריך לומר שהשמות האלה הם עלו עמם מבבל. כלומר, ההתאמה לכל חודש וחודש היא זו שעלתה מבבל. בעבר היו קוראים חודש הראשון, חודש השני, חודש השלישי. אחרי זה החליצו שהחודש הראשון הוא ניסן, והחודש השני הוא אייר, והחודש השלישי הוא סיוון, אבל השמות האלה הם בלשון הקודש. והאמת היא שגם אם נאמר כך, גם אם נאמר כך, ברור שמנחם אב זה שם בלשון הקודש. לתת תנחומים לאבא. מנחם אב. מי הוא האב? האב הוא הקדוש ברוך הוא. הגמרא אומרת במסכת ברכות שהקדוש ברוך הוא אומר אוי לו לאב שהגלה את בניו. כלומר, האבא הוא בעצמו סובל וצריכים לנחם אותו. והבנים מנחמים את האב, מנחמים אותו על החורבן, מנחמים אותו על הגלות, מנחם אב. זה הפירוש הפשוט של החודש הזה. אבל לכאורה הפירוש הזה הוא דורש ביור. שהרי מי קורא מנחם אב? כל בני ישראל קוראים לחודש הזה מנחם אב. למי קטן ועד גדול. כלומר, השם הזה הוא לא רק שם שמשתמשים איתו צדיקים קדושי עליון, שהם כל עבודתם היא נטו לצורך בורא עולם, בשפת הגמרא, עבודתם לצורך גבוה. אז להם אפשר לומר, הם באמת לא מרגישים את הגלות, הם לא מרגישים את החורבן, הקדוש ברוך הוא מרגיש את החורבן, אז הם מנחמים את האב, מנחם אב. אבל אנשים רגילים, כלל ישראל, הם יכול באמת, גם אם בן אדם שהוא אדם רגיל יכול לבוא לידי צער על גלות השכינה כביכול, אבל אדם יודע בנפשו פנימה שהגלות מכאיבה לו לא בגלל שיש כאן גלות לשכינה, לא בגלל שהקדוש ברוך הוא מצטער, אלא בגלל שהוא מצטער. שיש לנו קשיים עול הגויים על צווארנו וקשיים בבני או בחיי או במזוני שזה לא ממש רוויחי. ואם כן, איך אפשר לומר שכל עם ישראל נמצא בדרגה כזו שנוגע להם גלות השכינה עד כדי כך שהם בכלל לא מחפשים נחמה לעצמם וכל הנחמה היא מנחם אב, אנחנו מנחמים את הגלות שיש לאבא. צריך להבין את זה. האמת היא שהשאלה הזו מזכירה לנו שאלה דומה בעניין של התפילה. ידוע הביור של המגיד ממזריץ', תלמידו של הבעל שם טוב, הוא מסביר שמה שנאמר במשנה ביחס לתפילה, המשנה אומרת, אין עומדים להתפלל אלא מתוך כובד ראש. המסביר המגיד ממזריץ', הפירוש הפשוט הוא לא עומדים להתפלל אלא מתוך רצינות ולא מתוך שחוק ו... הוללות, אלא מתוך רצינות. אבל המגיד מסביר ככה. התפילה לא צריכה להיות על הצרכים האישיים והפרטיים של הבן אדם, מה שחסר לבן אדם בעצמו, אלא על החיסרון של כובד ראש, של רישה דכל ריישין, של הראש של כל הראשים. כלומר, הבן אדם צריך להתפלל מתוך הרגש של הכובד ראש שלמעלה. וגם אם הוא מבקש, ככה המגיד אומר, ואף כשמבקש צורכי עצמו, יהיה כוונתו שלא יחסר הדבר לאילה. וזה העיקר של הבקשה שימולא הדברים למעלה, כובד ראש, כובד ראש העליון הקדוש ברוך הוא כביכול. אז גם בדברי המגיד ממזריץ' אפשר להקשות וצריכים להבין את זה. בדיוק כמו ששאלנו לגבי מנחם אב. ברור שיש אנשים, צדיקים, קדושי עליון, שאצלם כל המבוקש שלהם הוא נטו, שלא יחסר לקדוש ברוך הוא כלום כביכול. הצרכים הפרטיים שלהם באמת לא תופסים מקום. הם לא מרגישים שום חיסרון, לא חסר להם כלום. ולכן אצלם באמת כל המבוקש שלהם הוא מה השכינה דורשת, מה הכובד ראש של למעלה, איזה הכוונה האלוקית של הבריאה, היא זו שתתממש. זה מה שבאמת נוגע להם בעניין של התפילה.
אבל כשאנחנו יוצאים לרחוב ואנחנו פוגשים את עם ישראל, רוב רובם של עם ישראל, ענייני הגוף, צורכי הגוף, הם תופסים מקום ביניהם, במפורש. וכשחסר משהו בענייני הגוף, אז זה גם כמובן מפריע לעבודת השם, מפריע ללימוד התורה, מפריע לקימות, קיום המצוות וקיום המצוות בהידור. עכשיו, אנחנו יודעים שכל הנושא הזה של התפילה, שזה מצוות עשה, מהי נקודת העניין של התפילה? מהי המצווה שבתפילה? המצווה היא שיהודי יתפלל לקדוש ברוך הוא שהשם ימלא את החיסרון שלו, והעניין של התפילה הוא שיהודי יבין וידע וימחיש וידגיש שאין אף אחד שיכול למלא את החיסרון שיש לו בחייו האישיים מלבד בורא עולם. זה בעצם הרעיון של התפילה. בשפתו של הרמב״ם, שואל צרכיו שהוא צריך להם בבקשה ובתחינה. זה לשון של הרמב״ם בהלכות תפילה. אז איך יתאימו דברי הרב המגיד ממזריץ' עם מה שאנחנו אומרים כאן, שרוב רובם של בני ישראל מתפללים על צרכיהם האישיים? המגיד אומר, אין עומדים להתפלל אלא מתוך כובד ראש דלעילה על חסרונו של רישא דכל רישין. ובפועל העובדה הפשוטה היא שרוב רובם של בני ישראל, צורכי הגוף בהחלט תופסים מקום, ועליהם, על צורכי הגוף, זוהי התפילה שלנו. אולי נסביר את זה בסגנון אחר. מה הרב המגיד במדרש אומר? הגמרא אומרת, אין עומדים להתפלל, אלא מתוך כובד ראש. מסביר המגיד, כובד ראש דלעילה. זאת אומרת, זה הגדר של התפילה. אין עומדים אלא, זה ביטוי שמשמעו שהוא מעכב. כלומר, כל העניין של התפילה חייב להיות על החיסרון שיש בשכינה כביכול. אבל כשאנחנו מתפללים ותיבות התפילה שעומדים מולנו ואותם אנחנו אומרים, הם בעיקר מדברים על צרכי האדם, וזה גם באמת הדין הפשוט שבתפילה, שבן אדם צריך להתפלל על מה שחסר לו, על העניינים הגשמיים שנרגשים אצלו, שזה חסר לו, חסר לו בחס חלילה, בבנה או במזון או ברוויחו, ועל זה הוא מצווה, על פי הלכה, להתפלל על הצרכים הגשמיים שלו. אז איך המגיד ממזריץ' אומר? שהתפילה היא על החיסרון ועל הצרכים שלמעלה. יכולנו לומר, נו, יש המושג של כוונות האריזל, ויש רמזים ויש סודות וכולי וכולי, אולי על דרך זה גם כאן. אבל מלשון המגיד ממזריץ' נראה שהוא כאילו מגדיר את העניין של התפילה. זהו גדר התפילה, להתפלל על הכובד ראש שלמעלה. איך אפשר באמת להבין את זה? נקודת הדברים היא, ואולי נבין את זה בהקדמה, של ביור כללי על המעלה של הגוף דווקא, הגוף של עם ישראל. ובנו בחרת מכל עם ולשון, הבחירה שהשם בחר, הבחירה של השם בבני ישראל היא בעיקר בחירה בגוף שבבני ישראל. הרי לכל יהודי, לכל אדם מעם ישראל, יש לו גוף ויש לו נשמה. הנשמה היא קשורה, היא מאוחדת עם הקדוש ברוך הוא, היא דבוקה בקדושתו של הקדוש ברוך הוא. היא חלק אלוקה ממעל ממש, כמו שהאדמור הזקן בעל התניה אומר בפרק ב' בספר התניה. אוקיי, זה הנשמה. מה עם הגוף? הגוף מצד עצמו אין בו שום קדושה. הגוף נדמה בחומריותו לגופות אומות העולם. אין הבדל. אז מה המיוחד? בחר הקדוש ברוך הוא בנו, ובנו בחרת מכל עם ולשון. השם בחר בגוף החומרי של בני ישראל, ובחר בנו, ואמר, הנה, הגופים האלה הם יקיימו מצוות פה בעולם הזה. ובנו בחרת מכל עם ולשון, הוא הגוף החומרי. ובגלל העניין של הבחירה, הגוף של יהודי הוא גוף קדוש, והוא טעון גניזה, כאשר חליל האדם נפטר וכו' וכו'. זאת אומרת, שבעומק העניין, בגוף נמצא מעלה שהיא עוד יותר גדולה מאשר המעלות של הנשמה. אולי ננסה רגע להתעמק בנושא הזה של בחירה. הרי כשבן אדם לוקח משהו מסוים ומתקשר אליו, אז האם אפשר להשתמש פה בביטוי הוא בחר בו? לאו דווקא. לאו דווקא שבכל דבר שאדם לוקח לעצמו ונהיה קשור אליו, הוא בחר בו. שיש לבן אדם שני דברים. דבר אחד הוא דבר נעלה. דבר שני הוא דבר נחות, אז הדבר הנעלה, הדבר שיש לו מעלות גדולות ועצומות, בוודאי ובוודאי, שהוא יתקשר אל הדבר הזה, זה לא בגלל הבחירה, זה לא בגלל שהיה כאן בחירה חופשית והוא בחר בדבר הנעלה.
המעלות שיש בדבר, הם אלה שכביכול מכריחים אותו לקחת. אין שום מקום לקחת משהו נמוך, משהו נחות, מול משהו נעלה ומשהו גבוה. מתי משתמשים בביטוי בחירה על אמת? כשיש לבן אדם מולו שני דברים, שלאף דבר אין מעלה על זולתו, ובכל זאת בן אדם מחליט לקשר את עצמו אל אחד משני הדברים, פה יתאים את הלשון בחירה, כי הבחירה היא באותו הדבר לא בגלל המעלות שלו, לא, כי המעלות שקיימים בו קיימים גם בדבר השני, אלא מה? בחירתו החופשית, רצונו החופשי של האדם היה, אני בוחר בדבר הזה בבחירתי שלי. זה נקרא בחירה חופשית. אז כשמתבוננים בעניין הזה של הבחירה שהשם בחר, רואים עוד דבר. בנוסף לזה, שכשהוא בוחר משהו מסוים, אז אין לו מעלה על זולתו, יש כאן עוד דבר. עוד נקודה שיש כאן בעניין הזה של הבחירה. שהוא בוחר באותו דבר שאין לו מעלה על זולתו, דווקא אז ההתקשרות עם הדבר היא מצד עצם מציאותו של הבוחר. לא מצד כוחות אחרים שיש בבוחר, אלא מצד כשהבוחר מחליט להתקשר אל הדבר הזה, אזי הוא בחר. אז זה עצמיותו של הבוחר, היא זו שגרמה לו להתקשר אל הדבר ולהתחבר אליו. כאשר ההתקשרות של הבן אדם אל דבר מסוים זה מצד איזשהו כוח פרטי שלו, לא עצמיותו, כוח פרטי שלו, אז כנראה שכל, רגש או משהו כזה, אז כנראה שיש בדבר שאיתו הוא מתקשר איזשהו מעלה כלשהי. הדבר הזה הוא חמוד, הדבר הזה הוא טוב, הדבר הזה הוא מתוק, ולכן אני מתקשר לדבר. אז זאת אומרת, הכוח השכלי או הכוח הרגשי או הכוח התאוותי וכולי וכולי. אבל כאשר בן אדם מתקשר אל הדבר, לא בגלל שיש בו מעלה, אז מי הוא המקשר? עצם המקשר. ההתחברות היא בעצמיותו של הבוחר. למשל, אדם חכם, אז הוא מצד טבעו יימשך לדברי חוכמה. אדם בעל רגש, מצד טבעו הוא יימשך לעניינים של רגש, לעניינים שמעוררים את הרגש, כמו נגינות, מוזיקה, ניגונים וכו'. כל דבר ודבר שבן אדם יהיה מקושר, אז כנראה שיהיה קשר מצד איזשהו כוח פרטי של של המקשר אל הדבר שאיתו הוא מתקשר. ככה זה בכל דבר, שיש איזושהי התאמה כלשהי. אבל כאשר אנחנו אומרים שהקשר הוא קשר שאין בו שום מעלה ואין בו שום יתרון על זולתו, אז זה לא כוח פרטי שבחר, אלא הוא בעצמיותו החליט ובחר בבחירתו. אז הקשר הזה הוא לא עניין של מעלות כלשהם, זה בחירה, זה משהו לא מצד המעלות של הדבר הנבחר, אלא מצד שהבוחר החליט בבחירתו העצמיותית, עצם מציאותו, החליטה, אני רוצה להתקשר לדבר הזה. למה? ככה. זה יהיה בחירה במובן האמיתי של הדבר. דבר שאין בו שום מעלות בכלל, בכלל. ולכן, כשאומרים באמת המושג בחירה, בחירתו של השם, אז באיזה דרגה זו כביכול באלוקות, בעצמותו ומהותו של הקדוש ברוך הוא, או בשפת האדמור הזקן באיגרת הקודש, שאין לו עילה וסיבה שקדמה לו. אבל כל דבר שהוא מחוץ לעצמיותו של הקדוש ברוך הוא, אפילו אור אינסוף, משהו שבא ממנו, אבל זה לא עצמיותו, מכיוון שיש בדבר איזושהי מעלה, איזשהו עניין, איזשהו התגלות, אז איך הוא יכול לבחור בדבר שאין בו מעלה? ולכן חייבים לומר שהבחירה שהקדוש ברוך הוא בחר בגוף היא בחירה עצמותית חזקה מאוד, הן מצד הנבחר והן מצד הבוחר. לפי זה נבין שכשאומרים שיש קדושה בגוף של בני ישראל ובצרכים של הגוף שהגוף דורש, דבר מאוד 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 מיוחד. כי הנשמה, מכיוון שהיא קדושה מצד עצמה, מצד העיקר שלה, השורש שלה, היא חלק אלוק הממל, לא, השם לא בוחר בנשמה, לא יכול לחול על הנשמה את המושג בחירה. הרי לא צריכים לבחור בנשמה. הנשמה היא קדושה מצד עצמה. לא בחרו בה, ולכן היא קדושה. היא קדושה בעצם. יש לה מעלות נפלאות, הנשמה, חלק אלוק הממעל. כמובן שהנשמה היא זו שמגלה את כל המעלות האלה שיש בגוף. אבל בכל אופן, דווקא בגוף עצמו, שמעיקרו הוא גוף שדומה לגופות של שאר בני האדם, אז לכאורה לא נראה בו שום קדושה, בגוף הזה הובן ובחרת. השם קישר
את עצמותו ואת מהותו, את עצם היותו של הקדוש ברוך, את עצמותו של השם, הוא בחר בגוף הגשמי, אז יוצא שכל עניין ועניין ששייך לגוף הגשמי של בני ישראל, נוגע לקדוש ברוך הוא בעצמותו ובמהותו. זאת אומרת, שדווקא כאשר חסר משהו לגוף, לאותו גוף שאין בו שום מעלה, מעיקרו, יש לו מעלה אחרי שהשם בחר בו, אבל כאשר הגוף מצד עצמו חסר לו משהו, אז הקדוש ברוך הוא מתקשר לעניין הזה בהתקשרות הכי הכי עצמית, הכי הכי פנימית. אז יוצא לפי זה דבר מעניין, שאפילו שמעיקרו של דבר הגוף דומה בחומריותו לגופות אומות העולם, ובכל זאת כשהשם בחר בנו מכל העמים ובחר בגוף הגשמי, אז הגוף הזה הוא זה שמקשור עם עצמותו ומהותו של הקדוש ברוך הוא. בפרט כאשר מדובר על העניין הזה של בחירה עצמותית של הקדוש ברוך הוא, זה נהיה מציאות אחרת לגמרי. פה בגוף הזה נמשך עצמיותו של הקדוש ברוך הוא. עכשיו לפי זה נוכל להבין היטב את הנוסחה הזו שאמר הרב המגיד, אין עומדים להתפלל אלא מתוך כובד ראש, כובד ראש דלעילה. שאלנו מקודם לכאורה שיש כאן סתירה, אנחנו מבינים את התפילה במובן הפשוט שלו, שבן אדם מצווה להתפלל על הצרכים האישיים שלו. מצד שני הרב המגיד אומר כאן דברים כאלה נעלים, שמדובר כאן על החיסרון של למעלה, ברישא דכל רישין. מסתבר שזה לא רק שזה לא סתירה, אלא זה הביור. אחרי שהבנו את גודל מעלת הגוף של בני ישראל, שבהם הייתה הבחירה של הקדוש ברוך הוא, אז כשיש איזשהו חיסרון בצרכים של הגוף, חיסרון בבני, או בחיי, או במזוני, שזה לא אפילו רוויחי, כשיש איזשהו חיסרון לאדם מישראל, אז התפילה שאנחנו מתפללים על החיסרון הזה, זה חיסרון דלעילה, זה חיסרון של הקדוש ברוך הוא. כי החיסרון שבגוף של יהודי הוא מורגש אצל הקדוש ברוך הוא בעצמיותו. ולכן זאת לא סתירה בין תפילה לצרכי האדם למה שהרב המגיד אומר, אין עומדים להתפלל אלא מתוך כובד ראש דלעילה. ובאמת כשיש חלילה חלילה ליהודי איזושהי צרה בגשמיות, והוא מתפלל אל הקדוש ברוך הוא, והוא מבקש מהקדוש ברוך הוא שימלא את חסרונו, אז בפנימיות זה באמת מגיע, העניין הזה מגיע בגלל שהצרה והחיסרון הגשמי זה דבר שהוא נוגע לקדוש ברוך הוא בעצמיותו. והרעיון הזה, מה שהרב המגיד אומר, שהעניין הזה הוא בפנימיותו, בפנימיות נפשו, מה שהרב המגיד בעצם אומר הוא, שבן אדם צריך לגלות את זה, להביא את זה לידי גילוי, גם בכוונות שלו בעת התפילה, שכוונה של יהודי בכל עת שהוא מתפלל, צריכה להיות שזה שאני מבקש עבור צרכיי הגשמיים, זה בגלל שהאדם יודע שהחיסרון הזה הוא חיסרון בעצם אצל הקדוש ברוך הוא בעצמו ובמהותו. שלפי זה נבין את החודש, שמות החודשים אמרנו, הם דבר שעלו מבבל, אבל ההתאמה היא לחודש הזה ולחודש אב, ופה ברור לנו שמנחם אב זה הכוונה היא כפשוטו, מנחם אב, מנחמים את הקדוש ברוך הוא. למה צריכים לנחם את הקדוש ברוך הוא? החודש הזה הוא נקרא על שם התנחומים של השם, על שם גלות השכינה. כמובן שאנחנו יודעים שהגלות היא גלות איומה בנוגע לעניינים הגשמיים של בני ישראל. ואדרבה, הקדוש ברוך הוא בחר בבחירתו בבני ישראל, ולכן דווקא הגלות הזאת, הגלות הגשמית הזאת והצרות הגשמיות האלה שיש לעם ישראל בעת הגלות, זה גלות השכינה. אולי נדביר את זה באותיות אחרות קצת. אנחנו יודעים שכשבן אדם מנחם מישהו מסוים, זאת אומרת שמשהו מסוים, ההוא המנוחם חסר לו משהו, והמנחם יכול, הוא לא נמצא במצב הזה, והוא מוצא איזה שהם מילים של נחמה או מעשים של נחמה עבור אותו אחד. בעניין שלנו, איך אנחנו יכולים לומר שאנחנו מנחמים את הקדוש ברוך הוא? בני ישראל הם בעצמם נמצאים בגלות. אדרבה, עיקר הגלות היא אצל בני ישראל. הקדוש ברוך הוא גלה עמהם. יש גלות השכינה בעקבות בני ישראל. אלא מה? עומק הדברים הוא כזה. בנוגע ל... אנחנו אומרים שהקדוש ברוך הוא, הוא אבינו, הוא גלה איתנו ביחד. אוי לו לאב שהגלה את בניו. כמה קשה לקדוש ברוך הוא האב שהגלה את בניו. הביטוי הוא כל הזמן אב ובן. בנוגע לאב ובן,
חכמינו אומרים את הביטוי הבא, יפה כוח הבן מכוח האב. הפירוש הפשוט הוא שכוח של הבן לפעמים יכול להיות יפה יותר מאשר כוח האב. אבל יפה כוח הבן, מאיפה הוא מגיע? מכוח האב. זאת אומרת, מודגש כאן שני הקצוות. הכוח של הבן הוא יפה מכוח האב, והכוח של הבן הוא יפה מכוח האב. בעקבות כל מה שיש לבן, יש בעצם בא מהאבא. רק שמכיוון שהבן מגיע מעצמיותו של האבא, אז יכול להיות שיפה כוח הבן מכוח האב, כי בעצמיותו של האב, למשל אם בן אדם שהוא עיוור חלילה והבן הוא לא עיוור, זאת אומרת כי בעצם עצמיותו של האבא הוא בכלל לא עיוור, רק בצורה הגלויה יש איזשהו פגם כלשהו והוא חלילה הפך לעיוור, אבל בעצמיותו של האבא הוא לא עיוור. יש לו את כל הכוחות בשלימות, והכוח הזה מתבטא בבן. יפה כוח הבן מכוח האבא. אז אותו דבר גם, הקשר העצמי הזה שיש בין העצם של האבא לעצם של הבן, הוא ניכר בזה שכוח של הבן יפה מכוח האב. וכל מה שאנחנו אומרים כלפי מה שאנחנו רואים פה בעולם הזה בין אב לבן כפשוטו, פה בעולם הזה, מגיע מהמושג העליון, משתלשן מהעולמות העליונים. העניין הזה של יפה כוח הבן מכוח האב משתלשן מהנקודה הזו של יפה כוח הבן הקדוש ברוך הוא מכוח בני ישראל, מכוח האב מבני ישראל. אז מכיוון מצד זה שאצל בני ישראל יש בגוף שלהם את כוח העצמיותי שהשם בחר בהם, אז מתגלה בהם העצמיות של האב, אותה התגלות שלא מתגלית בעולמות הגבוהים יותר, אפילו בבחינות הכי גבוהות של האלוקות, זה לא מגיע לידי גילוי, עצמיותו של הקדוש ברוך הוא דווקא מתגלה בגוף הגשמי. ולכן, מכיוון שאצל בני ישראל קיים העצם של הקדוש ברוך הוא, אז יש להם את היכולת לנחם כביכול את אבינו שבשמיים, כמו שנאמר בגמרא הרבה פעמים את הביטוי, ניצחוני בניי ניצחוני. לפי הרעיון הזה נבין דבר מעניין, ונבין גם כן את הקשר בין החודש הזה, חודש מנחם אב, לבין פרשיות מתות מסעי. פרשיות מתות מסעי הן בדרך כלל ברוב השנים מגיעות או בשבת מברכים חודש אב, או בראש חודש אב, בכל אופן תמיד קשור אל חודש אב. מהו הקשר בין, באמת בין הפרשיות האלה לבין חודש אב? הנקודה הזו שיהודי מרגיש שהנחמה היא לא בעבור עצמו, אלא בעבור הקדוש ברוך הוא, העניין הזה הוא מתבטא ומודגש גם בפרשת מתות וגם בפרשת מסעי. בפרשת מתות אנחנו לומדים שהקדוש ברוך הוא מצווה את משה רבינו על מלחמת מדיין. אחרי החטא הנורא שבנות מדיין הכתיעו את בני ישראל, אומר הקדוש ברוך הוא את הלשון הזו, נקום נקמת בני ישראל מאת המדיינים. זה ציווי השם למשה. כשמשה מוסר את הציווי לבני ישראל, אז משה רבינו אומר ככה, לתת את נקמת השם במדיין. נקמת השם ונקמת בני ישראל. אז הספרי אומר, המדרש אומר ככה, משה אומר לעם ישראל, לא נקמת בשר ודם אתם נוקמים, אלא נקמת מי שאמר והיה העולם. אז זה שוב את הנקודה הזו, שאנחנו לא מנחמים את עצמנו. אילו החודש היה נקרא בשם אב מנחם, הכוונה היא אבינו שבשמיים, הוא מנחם את בני ישראל. אבל השם הוא מנחם אב, האב הוא המתנחם. אז גם פה משה רבינו אומר, לא את נקמת בני ישראל אתם נוקמים, אלא את נקמת מי שאמר והיה העולם. ובאותו דבר גם מצאנו בפרשת מסעי, שם כתוב, ולא תתמה את הארץ אשר אני שוכן בתוכה, כי אני השם שוכן בתוך בני ישראל. התורה מדברת בפרשת מסעי על דיני עיר מקלט ורוצח בשגגה, ושם התורה מדברת על הנקודה הזאת, לא לתמה את הארץ, כי אני שוכן בתוכה. גם שם הספרי אומר את הלשון הזו, חביבין ישראל, שאף על פי שהם טמאים, שכינה עמהם. חביבין ישראל שבכל מקום שגלו, שכינה עמהם. וכשהם חוזרים, שכינה עמהם. אותו נקודה, שהגלות היא לא רק בעבור בני ישראל, אלא גם בעבור השכינה. שכינת בגלותה. אז לכן הגאולה של בני ישראל היא בעצם גאולה עבור השכינה, גאולה עבור הקדוש ברוך הוא, וכמובן, גאולת השכינה חשובה עוד יותר מאשר גאולת בני ישראל. זה הקשר
בין הפרשיות מתות מסי לבין חודש מנחם אב. ואולי בעומק יותר, זה ההבדל בין הפירוש שמופיע בספרי לבין המדרש רבה. במדרש רבה הוא כותב שזה שהשם אמר נקמת השם במדיין, הוא, אז המדרש רבה אומר ככה, בשביל תורה ומצוות שנתת לנו, היא לכך הנקמה היא שלך, לתת נקמת השם. זאת אומרת, המדרש רבה מדגיש את הנקודה הזו שבגלל שאתה נתת לנו תורה ומצוות, לכן אנחנו נוקמים את נקמתך, נקמת השם במדיין. מהלשון הזו אנחנו שומעים שיש כאן עניין של תורה ומצוות, דרגת הגילויים, לא דרגת עצמותו של הקדוש ברוך הוא. מצד זה שאנחנו קשורים אל התורה ומצוות, התורה ומצוות הם אורות וגילויים את הקדוש ברוך הוא, אז זה דבר שהוא יותר נשמתי, יותר שייך לנשמה. אבל הספרי, לא המדרש רבה, הספרי כשהוא מסביר את העניין של לתת נקמת השם במדיין, אז הספרי אומר את המילים האלה, הספרי אומר, לא נקמת בשר ודם אתם נוקמים, אלא נקמת מי שאמר והיה העולם. זאת אומרת, אמר והיה העולם, והיה העולם זה מדגיש יותר את הגוף, שהגוף שהוא נדמה בחומריותו לגופות העולם, שם הנקמה הזו, זאת אומרת שבספרי מודגש יותר, מצד עצם עניינם של בני ישראל, בלי קשר אפילו לתורה ומצוות, עצם בני ישראל שהם, השם בחר בהם עוד לפני זה שהשם נתן להם תורה ומצוות, זה עצמו כבר נקמת השם, נקמת מי שאמר והיה העולם, זוהי הנקמה של האב, נקמת אב, מנחם אב. עכשיו לפי זה נבין עוד דבר מעניין, שבספרי, אחרי כל העריכות שהוא אומר שם, בכל מקום, אשריהם ישראל, שכל מקום שגלו שכינה עמהם, וכשהם חוזרים שכינה עמהם, הוא מביא כל מיני פסוקים, בפרשת מסעי, בספרי לפרשת מסעי על הפסוק, ולא תתמה ארץ אשר אני שוכן בתוכה, שהקדוש ברוך הוא תמיד שוכן עם בני ישראל, אז אחרי כל הדיונים, המדרש אומר ככה, רבי אומר, משל למה הדבר דומה, למלך שאמר לעבדו, אם תבקשוני, הריני אצל בני. כל זמן שאתה מבקשני, הריני אצל בני. המלך אמר, אתם מחפשים אותי? אני נמצא אצל הילד שלי, אצל הבן שלי. וכן הוא אומר, השוכן איתם בתוך תומותם. זה המילים של רבי יהודה הנשיא. אז המילים הקודמות הן מילים של רבי נתן. והמילים האלה עם המשל, הן מילים של רבי יהודה הנשיא. ולכאורה, רבי נתן אמר מאוד מאוד ברור, חביבין ישראל שבכל מקום שגלו, שכינה עמהם, כשהם חוזרים, זה גלו את השכינה, שכינה עמהם, השכינה היא גם חוזרת. אז מדברי רבי נתן מובן, שהקדוש ברוך הוא תמיד נמצא בתוך בני ישראל, ותמיד ביחד עם בני ישראל בכל מקום, ובכל מצב ובכל גלות. אז מה בעצם מוסיף כאן רבי עם המשל, שהמלך אמר לעבדו, אם אתם מחפשים אותי, אני נמצא אצל בני. אלא מה ההבדל? הלשון מאוד מעניינת. רבי נתן אומר, חביבין ישראל שבכל מקום שגלו שכינה עמהם. רבי נתן מדבר על הנשמה של היהודי. שהנשמה, כמו שהיא קשורה אל הקדוש ברוך הוא, היא מעוררת רגש של חביבות. חביבות, חביבין ישראל. אבל לא, הוא לא מדבר על עצם הנפש שהיא מעל לכל עניין של רגש וגלוי. חביבין ישראל. מצד זה שנשמות ישראל הם חביבים, הם מובדלים מצד אומות העולם, מצד החביבות הזאת שיש לקדוש ברוך הוא כלפי הנשמה, אז בכל מקום שגלו שכינה עמהם. השכינה היא, כמובן, הנשמה היא חלק אלוק ממעל, ובצורה גלויה, כשהבני ישראל והנשמות שלהם הם בגלות, אז השכינה גם היא ביחד איתם בגלות. וכמובן שהגלות לא משפיעה על השכינה, אבל יש כאן איזה סוג של גלות. רבי אומר לא, אני מדבר על הגוף. רבי אומר את המשל, הוא לא אומר לא רק מצד הנשמה חביבין ישראל שהקדוש ברוך הוא נמצא איתם ומלווה אותם, אלא גם מצד הגוף של יהודי, משל למלך, שאמר לעבדו, אם תבקשוני הריני אצל בני, אני אצל בני, כל זמן שאתה מבקשני, הריני אצל בני, וכן הוא אומר בפרשת מסעי, השוכן איתם בתוך תומותם. כלומר, לא מדובר כאן על הרגש של החביבות שנובע, בדרך כלל רגש נובע כתוצאה מאיזשהו משהו מעלות גלויות, ממשהו גלוי כמו מעלת הנשמה, שזה משהו נפלא. אלא כאן מדובר, אני פשוט אצל בני, כמו אבא ובן. אבא ובן זה לא בגלל שהבן הוא מיוחד או נעלה, הוא פשוט הבן שלו.
הוא זה קשר עצמי, והקשר הזה הוא מתבטא כאמור באריכות דווקא בגוף, כי דווקא בגוף יש את העניין של הבחירה. עכשיו, החודש הזה כולו נקרא חודש מנחם אב, ומכיוון שכל החודש נקרא ככה, אז מובן של העניין של הנחמה מתחיל לא רק כאשר באמת מגיעים לאחרי תשעה באב, הימים שבהם אנחנו קוראים על השבע דנחמת, השבע הפטרות שמדברים על הנחמה של הקדוש ברוך הוא, אלא כבר מתחילת חודש אב, מנחם אב מההתחלה. למה? כי הנחמה הזו על הגלות נעשה על ידי שבני ישראל מתנהגים בצורה אחרת ממה שגרם לגלות. מפני חטאינו גלינו מארצנו, וזה הסיבה היחידה שגלינו. מפני חטאינו גלינו מארצנו, וכשבני ישראל, מי שנכנס אב, מיד מתנהגים בדברים שקשורים אל החורבן. אז זה המנחם אב, זה גורם לנחם את האב, על ידי זה מחלישים את העניין של הגלות, ומקרבים את העניין של הבנייה. וזה פשוט מתבטא בפועל. יש כמובן בימים האלה צריך להוסיף, חודש מנחם אב, להוסיף בתורה, במצוות, בעבודת השם. וכמובן יש דינים שאומרים לנו שצריכים למעט בכל מיני עניינים, אבל ממעטים בשמחה. איך ממעטים את העניינים הבלתי רצויים על ידי שמוסיפים בשמחה? מהי השמחה? פיקודי השם ישרים מסמכי לב, בפרט לפי המנהג שנהגו שבכל יום ויום מתשעת הימים אז עושים סיום מסכת, ואז זה הופך להיות ליום טוב, יום הטב על הרבנן. אז כאשר בימים האלה מתלהטים ומתלהבים בלימוד התורה, בהלכות שמסמכות את הלב, ובייחוד כאשר מדברים על הלכות בית הבחירה, על צורת הבית, מובעיו, לימוד ההלכות, אז על ידי הלימוד הזה אומר הקדוש ברוך הוא, אני מעלה עליכם כאילו אתם עסוקים בבניין הבית, אז כל העניינים האלו יגרמו שהקדוש ברוך הוא יתנחם, יתנחם גם במובן של נחמה וגם במובן של חרטה, חרטה כביכול, השם יוציא את בני ישראל מהגלות המרה, יבנה את בית המקדש במקומו, מקדש השם כוננו ידיך במהרה בימינו ממש.